מה הקשר בין כמעט 1,000 חללים מתחילת המלחמה לתקציב המדינה לשנת 2025? שתי מילים, חוק ההשתמטות. אז מה קורה, מה הלוז ומי השחקנים הראשיים? בואו נדבר על זה רגע. אף ממשלה לא רצתה לגעת מעולם בהשתמטות החרדית. חבל להסתכסך עם 18 מנדטים. חוק ההשתמטות הקודם פקע ביולי 2023, ככה שהממשלה הזאת עברה על החוק עוד לפני תחילת המלחמה. אבל אז נוצר מחסור אדיר בחיילים. כמה אדיר? יש 45,000 משרתי מילואים שחזרו לשירות מפטור. 115,000 משרתי מילואים הם אבות לילדים. יש כאן מישהו שלא מכיר את ההשפעה של זה? קיצור, בשבועות הקרובים תוצג טיוטת החוק החדשה, שתבקש לגייס 4,800 חרדים בשנה. מתוך מחזור של 65,000 חרדים בשנה. למה דווקא 4,800? כי זה המספר שמערכת הביטחון התחייבה לבג"ץ. אבל אפילו למספר המעליב הזה, חרדים צריכים להתנגד. ובלי האצבעות שלהם, החוק לא עובר. רוב הנציגים החרדים לוחצים על נתניהו מתחת לרדאר, חוץ מגולדקנופ. אנחנו את החלק שלנו נותנים, אנחנו חייבים פעם אחת לדעת שגם אנחנו נקבל את מה שמגיע לנו, כי סוף כל סוף אנחנו שותפים. המסר שלו ברור וקל, או שתפתור את החרדים, או שנצביע נגד התקציב. ופה כל העניין. לפי החוק בישראל, אם התקציב נופל, הממשלה נופלת. לכן כל הסיפור הזה קורה עכשיו, רגע לפני שמצביעים על התקציב. כלומר, צריך להעביר חוק השתמטות שמקובל על חרדים בשלוש קריאות פלוס דיונים בוועדת חוץ וביטחון אצל יולי אדלשטיין שאמר שהוא יתנגד, וכל זה בזמן כדי להעביר חוק תקציב עד סוף השנה. כדי לנסות לזרז את העניין, יחילו דין רציפות על גרסה קודמת של החוק מתקופת ממשלת השינוי. דין רציפות זה בעצם להוציא מהפח הצעת חוק חצי אפויה של כנסת קודמת, לנקות קצת ולהמשיך מאיפה שהפסקנו. במקרה הזה זה מגוחך, כי זה חוק מלפני המלחמה שלא לוקח בחשבון את הצרכים הנוכחיים. היועמ"שית כבר אמרה שהיא לא תגן עליו, וגם היוזם שלו, גנץ, נגד. לא שזה מעניין מישהו. אז מי השחקנים העיקריים חוץ מנתניהו, אדלשטיין והחרדים? שר הביטחון גלנט, בן אדם שמסתובב כבר שנה וחצי עם חרב מעל הראש, מתנגד. שר הוכנס לממשלה כדי להצביע במקומו במידת הצורך, וגם כדי להזכיר לו שיש מישהו שמתקבל את המשרה שלו. וכמובן, נציגי הציונות הדתית, האנשים שמנפנפים במספרי ההרוגים מהמגזר שלהם מתחילת המלחמה, אבל נעלמים כשצריך לדאוג לשוויון בנטל. הם והח"כים מהליכוד, אשכרה הפקירו את הציבור שלהם בשדה הקרב. ככה או ככה, זה הדבר שהכי מאיים כרגע על יציבות הממשלה.